שלום לכולם, ברוכים הבאים. היום אנחנו נלמד איך לפתוח קובץ קיים באקסל 2016. כדי להתחיל, אנחנו נפתח את אקסל, ולצורך העניין, אם אנחנו כבר נמצאים בקובץ קיים, אנחנו נכנסים לקובץ, לאחר מכן פתח, עיון, ומחפשים את הקובץ הקיים שלנו איפה שאנחנו רוצים לפתוח אותו. לצורך העניין, נבחר בקובץ קיים ונלחץ על פתח ואנחנו בתוך הקובץ. אם אנחנו רוצים להתחיל מההתחלה ולפתוח מכאן, יש לנו אפשרות לפתוח פה פתח פריטים אחרים, חוברות עבודה, ולבחור שוב בעיון, ואנחנו חוזרים בעצם לאותו מקום. אנחנו הולכים עוד פעם ובוחרים את הקובץ הקיים וחזרנו לאותו מקום. כמו שאמרנו, יש לנו שתי דרכים: או דרך קובץ פתח עיון, או כשאנחנו נמצאים בפתיחה הראשונית של התוכנה, יש לנו בצד פתח פריטים אחרים, חוברות עבודה. האפשרות כאן קיימת מקבצים אחרונים שעבדתם עליהם, זה איזשהו סוג של הפניה מהירה. ניתן גם כן לשמור אותם, אפשר לסמן פה את הפין הזה, ובכל פעם שתפתחו, לא משנה כמה פעמים תעבדו על קבצים, 100-200 קבצים, הקובץ הזה תמיד ישמר סוג של מועדפים. לפרטים נוספים אפשר לראות את המדריכים הנוספים באתר minisite.info. שימו לב, יש כאן מקש ברקע. אם אנחנו פותחים אותו, מגיעים לאתר עצמו, מחולק לפי נושאים. האתר אמנם עדיין בחיתולים, בקרוב יהיו הרבה מאוד מדריכים. המדריכים עצמם מבוססים בווידאו, ובהמשך יהיה ניתן גם להוריד קבצים ומדריך כתוב. נתראה בפורומים, מקווה שנהנתם.